שלום שלום, עוד פעם כאן אליהו, וזה התוכנית אחוות הטבעת, וזה כיף להיות איתכם, וברוכים הבאים לכל המאזינים. היום יש לי אורחת מאוד מיוחדת, מורה גדולה, מתקשרת, מרפאה, היא עושה הכל וזכותי להכיר אותה הרבה שנים, והיא עזרה לי כמה פעמים חשובים במשך השנים. אז שלום, אינה לב האור, מה שלומך אינה? שלומי מעולה, תודה על מורה גדולה, אני מרגישה מורה, אבל תודה רבה, ואני מאוד שמחה שחזרתי לפה, לאליהו, ואני מאוד שמחה שאני חזרתי קצת אליכם, אז אני בשמחה גדולה. אוקיי, אינה. אז אינה, רציתי לשאול אותך קצת על הרקע הרוחני שלך, ונגיד איך התחלת להבין שיש לך כזה תפקיד בעולם? מה היו הרמזים מהציונות או מההתבגרות שלך? האמת שאני לא קיבלתי רמזים, קיבלתי על הראש. אני בכלל לא הייתי ברוחניות. גם אני יכול להגיד. עד שנת 1984. בשנים האלה הייתי אומנית, הייתי עוסקת בתחום של עלילה ומקרמה, והייתי אומנית, עושה תערוכות, ובין התערוכות יצרתי תערוכה מאוד גדולה עם המון מאמץ של רשתות בין העצים, 400 מטר מרובעים של רשתות. המאמץ הזה גרם לי להיות בסטרס, והתחלתי קודם כל עם אלרגיה מאוד גדולה בי, שהייתי צריכה לעבור טיפול הומיאופתי וכל זה, אבל גם קרה משהו בתערוכה. זאת אומרת, מצד אחד כאילו האש תפס אותי מבפנים, אבל גם מבחוץ. התערוכה הייתה מאוד מוצלחת, זה היה במרכז בואנוס איירס בשנת 84, זה היה בדצמבר. מנהל המוזיאום ביקש ממני להשאיר את התערוכה כי זה היה בין העצים בטבע ואני הייתי צריכה עזרה כדי לשים את הרשתות וגם להוריד. אז בזמן הזה זה בדיוק היה קריסמס, אז לא היו מספיק אנשים לעזרה, אז ביקש שאני אשאיר עוד יומיים את התערוכה. ואני הסכמתי בכיף. בליל ה-24 של דצמבר 84, התערוכה נשרפה. וואו. וזה גרם לי להבין שקודם כל יש עולם שאני לא מכירה. זה גם גרם לי למשבר מאוד גדול, לזיזה. בגלל זה אמרתי שקיבלתי על הראש, כי באמת היה בשבילי פצצה. אבל הגיעה בחורה שהייתה מסתובבת כל יום בתערוכה ויום אמרה לי מסר. את תקבלי את מה שקרה, זה יהיה ברכה בשבילך. אני לא הבנתי על מה היא מדברת אז, אבל באמת זה היה הברכה שלי. וואו. ונסעתי עם הילדים שלי לים להתאושש, הייתי חודשיים בים עם הילדים בשקט, ולא היה לי ברור אם אני ממשיכה להיות אומנית, מה אני עושה, מה אני לא עושה, עד שכשחזרתי פתאום התקשרו והזמין אותי לתערוכה איפה שהיו כל האומנים הכי חשובים של בואנוס איירס משנות ה-80. אז הבנתי שאני חוזרת, וחזרתי. אבל זה לא הייתה אותה אינה. אז הייתי אנה, זה לא הייתה אותה אנה. אני כבר דרך התהליך של הדיאטה שיצרתי, ודרך התהליך שהתחלתי להבין שיש עולם נסתר שאני צריכה להתחיל לגלות ויש חוקים שמה, כבר הייתי במקום אחר לגמרי. ואחרי כמה ימים הגיעה לסטודיו שלי בחורה מצ'ילה,
ללמוד איתי במשך שבוע ימים שהייתה רק בבואנוס איירס את הטכניקות המיוחדות שאני הייתי מלמדת. איזה סוג טכניקות? מקרמה. אוקיי. קשרים, חוטים וחבלים. אוקיי. והייתי עובדת את החלל עם תנועה גם. אוקיי. ואני קיבלתי אותה בפעם השנייה של עלייה, היא מגיעה עם כרטיס, ואומרת לי שהחתן שלה הוא מורה רוחני, שהיא מזמינה אותי להרצאה שהוא נותן. אני הבנתי שאני הולכת כשקיבלתי את הכרטיס. ואומרים כשהתלמיד מוכן מופיע מורה. ובדיוק היה ככה. אז ככה התחלתי את הדרך עם המורה הרוחני, הוא מורה שעכשיו הוא עובד בארצות הברית, קוראים לו קרלוס ורטר, יש לו המון קבוצות בארצות הברית, והוא היה המורה הראשון, והמתנה שקיבלתי ממנו, זה כל הזמן הוא היה מדבר על תואר, וזה היה הבסיס הרוחני שלי, תואר. תואר, להיות באמת, ולהיות כמה אפשר נקייה. וזאת הייתה התחלה מאוד מבורכת בשבילי. אוקיי. אז אינה, אני מבין שאת מתקשרת עם המוזיקה שלך. את מתקשרת את גם פה יש סיפור. אני אשמח לשמוע את הסיפור הזה. אז בבקשה. יש לי מורה רוחני שקוראים לו טריגריניו, שהוא יצר את העיר הרוחנית הכי גדולה שקיימת, אני חושבת שבכדור הארץ אולי, קוראים לה פיגרס. היא ממש עיר קומונה רוחנית, ברמה מאוד מאוד גבוהה. אז לפני שהוא יצר את המקום הזה, הוא יצר מקום אחר שקראו לו נזרת. אז אני, אחרי הניסיון הזה שעברתי, שסיפרתי לכם, החלטתי שאני לוקחת שבוע ימים ומגיעה לנזרת. הגעתי לנזרת והגעתי עם צורך של המון חיבוקים ואהבה. ואמרו לי, תסתובבי קצת בגינה. בגינה היו המלאכים והדבס. איזה מקום? סליחה. נזרת, זה גם בברזיל. זה גם מקום רוחני או? זה כבר לא קיים, זה מקום מאוד רוחני. אוקיי. כמו קהילה? קהילה רוחנית? כן, כן. זה היה קומונה. זה היה קומונה, היו גרים שם אנשים מאוד רוחניים, וגם הייתה גרה שרה מריו, שכתבה כמה ספרים יפים מאוד על דבס ומלאכים. ושם בגינה כנראה שהמלאכים התחילו לעשות עבודה איתי. אני לא הייתי במודעות בזמן הזה, כי הייתי בהתחלת הדרך. זה היה שנת 87. אז הרגשתי אהבה שעוטפת אותי ומלטפת אותי ומחזקת אותי, והתחלתי לבכות מהתרגשות. אבל בו זמני לא שמתי לב שנפתחו הערוצים שלי. את זה אני לא ידעתי. ולמחרת התחלתי לשמוע צלילים. לשמוע מה? צלילים. אוקיי. מאוד עדינים. אני חשבתי שבמקום משמיעים מוזיקה, את הצלילים האלה. ושאלתי, סליחה, אתם משמיעים את הצלילים, הם מאוד יפים. אז אומרים לי, ממה את מדברת? אז אני אומרת, אני שומעת צלילים. אז אומרים לי, אנחנו לא. אז אמרתי, וואלה, לא השתגעתי, אני שומעת צלילים, נמשיך לברר, אולי מישהו פה שומע כמוני. התחלתי לדבר עם כמה אנשים בסביבה שהיינו עושים עבודה משותפת, אף אחד. אז אמרתי, בסדר, אני הולכת לדבר עם המנהלת. המנהלת הייתה פסנתרית. אני אומרת לה, אם היא שומעת משהו, היא אומרת, אני 12 שנים פה, לא שמעתי אף פעם כלום. אז אמרתי, וואלה, אני לא השתגעתי, רגועה, אני אמשיך ליהנות ממה שקורה לי, לא הבנתי כלום, לא ידעתי מה קורה לי, אבל נהניתי. 7 ימים אותו דבר,
משמיעה אותם הצלילים, וואו. עדינים. אף אחד הסביר לי, אף אחד ידע, כלום. ככה חזרתי הביתה ושכחתי. כי אנחנו שוכחים, לא? לקח לי רק 4 שנים למצוא ספר. אני כבר הייתי גרה בארץ. באחת הנסיעות אני מצאתי ספר שקרא לי, שהיו 3 ספרים של יהושע, על החיים של יהושע, שקוראים לספרים האלה נבלים נצחיים. פתחתי את הספר כמו פותחים את העצים, בלי להסתכל, והנה הופיעה תשועה. שבאיזה מקום של היקום יש גדר של צלילים של צילי הכוכבים. והבנתי שאני התחברתי לצלילים האלה. וואו. פה בארץ, אחרי שהתחברתי לנבל, כשהייתי מגיעה עם קבוצות רוחניות למקומות אנרגטיים פה, והייתי מכניסה את הנבל בזווית שהרוח היה מנגן, אני הייתי אומרת רוח הקודש, היו צלילים מאוד מאוד דומים לצלילים שאני שמעתי אז. וואו. אבל ניסיתי להקליט את זה ולא נתנו לי. אסור להקליט את זה. אז זאת הייתה חוויה מאוד מעניינת, אחת מהחוויות של החיים שלי, הלא משעממים. והנה, קיבלת מסרים שהנגינה שלך איכשהו מפעיל את ה-DNA שלנו. והאם זה נכון שזה משפיע באופן מאוד חיובי? נכון, את זה קיבלתי אחרי הנסיעה שלי באורורה. אני באורורה התחברתי למאסטרים. המקום הזה באורוגוואי. המקום הזה באורוגוואי זה מרכז רוחני מאוד מחובר לעיר פיגרס, אבל זה באורוגוואי, ושם מופיעים כל הזמן מאסטרים, גם מופיעה מיריאם, האימא של יהושע, והייתי בחוויה שם מאוד מעניינת וממש חזקה, שאני מגלה והתחלתי לגלות את העוצמה שלה כשחזרתי. וכשחזרתי התקבל בתקשור שדרך הנגינה והשירה אני עוזרת לאנשים לשנות ולהקים את ה-DNA לשלב החדש של כדור הארץ. וואו, איזו מתנה אדירה. אז מה את חושבת שזה יכול לעבוד גם דרך הגלי הרדיו? את זה נצטרך לקבל פידבק מאנשים. אני יודעת שכשאני עובדת עם זה בקבוצות וכשאני עובדת את זה בטיפולים שאני יוצרת, זה קורה. אבל בהחלט הכל בידיים של הקדוש ברוך הוא, אני רק הנה. אוקיי, אז מה את אומרת? אני מוכנה ויהיה אשר יהיה. דרך אגב, גם יצרתי שיר שקוראים לו יהיה אשר יהיה, שאחרי הנגינה אני אשיר לכם. יופי, יופי. אז אני הולכת לנגן ואני אשיר. אני גם רוצה לספר לכם שהנגינה שלי היא נגינה אינטואיטיבית, שאני מתקשרת בצלילים, אני לא יודעת מוזיקה, אני לא יודעת אבים. בעצם המקום של אינה זה לא יודעת, אבל עושה. אוקיי.
לא יודעת איך נשמע לכם דרך הרדיו, מקווה שנשמע טוב, אבל אני בו זמני, כי עכשיו גם ירדו מלאכים, אני מבקש מהמלאכים שדרך הרוח יפזרו את האנרגיה הזאת בכל ישראל, לשמירה, להבנה, לברכה, שיהיה רק טוב. וואי וואי וואי. בשבילי זה היה מאוד חזק, ומאוד רך ועדין, וזה מאוד הדהד בי. אוקיי, הנה. אז בואי נדבר קצת על למה הגעת לישראל, הסיפור הזה, איך הגעת כאן? קודם כל, אני הגעתי לישראל כי שלחו אותי לישראל. מה את מתכוונת? האמת שאני לא חלמתי שאני הולכת להיות פה. אף על פי שהייתי מורה, למדתי עברית, אף על פי שגרתי בבית מסורתי, זה לא עלה לי. אני הרגשתי שאני גרה בדרום אמריקה, שאני ארגנטינאי, והייתי שלמה ושלמה עם זה, וזהו. אבל אחרי הגירושים שלי, ב-81 השתנו הרבה החיים שלי, ואני הרגשתי שאני צריכה להתייעץ עם המורה הרוחני שלי, שקוראים לו טריגניניו, שהוא גר בברזיל ויצא את העיר פיגרס, ונפתחו השמיים והיה לי אפשרות לשוחח איתו בצורה אישית, וכשהוא ראה אותי, הוא אמר לי, עזבי את הכל, ישראל. איזה דבר מוזר להגיד. הוא לא יהודי בדיוק. גם הוא לא בדת, הוא ברוחניות, אבל הוא בן אדם ברמה מאוד גבוהה ורואה, ממש רואה, ומתקשר ברמה נפלא, ברמה מאוד גבוהה. אני הייתי עמומה, כל כך עמומה שלא יכולתי לעמוד בזה, ואמרתי, אני הולכת להתייעץ עם עוד מורים, כי זה גדול עליי. והלכתי להתייעץ עם עוד שני מורים, והם אמרו לי אותם המילים. אז הבנתי שזהו זה. הם ידעו על ייעוץ? לא, אני לא סיפרתי. וואו. לא, אני רציתי שיהיה נקי. נכון. אבל הם מחוברים לשמיים, זה בא מהשמיים, זה לא בא מהם, אז הם קיבלו את התשובה. וואו. אז אני הייתי צריכה לשכנע שזה מהשמיים. אוקיי. ולמה? למה היית צריכה לבוא? למה הוא אמר שאת חייבת להגיד? את זה עדיין אני שואלת את עצמי. אני מתחילה להרגיש, אני 21 שנים פה בארץ, אני מתחילה לגלות את הלמה. ולפי דעתי, אני מרגישה שהלמה זה שיש לי שייכות עם הרוח של דרום אמריקה. אוקיי. אני מרגישה שפה בארץ, בדרך כלל מאוד מחוברים לצפון אמריקה, אבל לדרום אמריקה לא כל כך בקטע הרוחני. ויש המון גילויים שמה, ויש המון מרכזים אנרגטיים באתרי, שמאוד חשוב שאנשים ידעו עליהם, כי יש להם תפקיד מאוד חשוב. אז אולי בגלל זה, וכרגע קיבלתי אישור שזה בגלל זה. אז רק 21 שנים לקח לי להבין למה. אבל באתי. אוקיי, הנה, אז אולי תנגני עוד משהו, ואז נדבר קצת על המרכזים האלה בדרום אמריקה שיש לך קשר איתם, אוקיי? בכיף. אני שולחת את המלאכים ולבקשת מהם שיפזרו את הצילים האלה
כל האזור פה, כל הסביבה של ירושלים, כל ירושלים, ושהרוח יוביל אותנו לאן שצריך, בארץ ובכדור הארץ. אוקיי, הנה, בואי נדבר על המורה הגדול בחייך, המורה הרוחני שלך. תגידי קצת על מי הוא והחוויה שלך איתו. אני מרגישה שיש לי שני מורים שהיו מאוד חשובים ומשמעותיים בחיים שלי. אחד, המורה הראשון שלי, שהכרתי אותו כי החברה שלו הגיעה אליי ללמוד טכניקות של אומנות שהייתי מלמדת אז, בשנות ה-82, 83, שקוראים לו קרלוס ברטר, שהוא עבר מצ'ילה ובואנוס איירס, הוא עבר לאמריקה הצפונית, לארצות הברית, ושם יש לו הרבה קבוצות. אני פגשתי אותו אחר כך בארץ פעם, והוא סיפר לי שיש לו 22 קבוצות בכל ארצות הברית. זה קרה לפני 10 שנים או יותר, אני לא יודעת מה קורה עכשיו, אבל אני יודעת שהוא בן אדם גדול. מה שהוא לימד אותי זה תואר. ואני חושבת שמדרגה רוחנית, המדרגה הראשונה הרוחנית לתלמיד, תואר, זה גדול. וזה מאוד עזר לי לבנות את עצמי, להבין שאני צריכה לנקות, שאני צריכה להוציא, שאני צריכה לסדר ולהיות בתואר. כן, כן. זה היה לי מאוד חשוב. בגלל זה את צמחונית? לא, אני קיבלתי את התואר בתור, לא, אני צמחונית בגלל השריפה הפנימית שלי עם האלרגיה ב-84. זה הוביל אותי לצמחונית. אוקיי. וב-84 אני צמחונית. והמורה המשמעותי, אחרי השלב שעברתי איתו, זה היה טריגניניו, אבל גם היו מאוד משמעותיים לחיים שלי הלמאס, רינפוצ'ה שהגיעו לבואנוס איירס ואני עשיתי עבודה איתם בבודהיזם, בודהיזם טיבטני בשנות ה-86 עד שהגיע טריגניניו, 85 עד שהגיע טריגניניו, 85, 86, 87, ושם התחלתי דרך חדשה עם טריגניניו. טריגניניו? טריגניניו. טריגניניו. כן. אוקיי, הוא האיש שסיפר לך לבוא לישראל, כן? הוא שהוביל אותי לארץ, ואני הגעתי לארץ בשנות ה-90. כל התהליך, זאת אומרת, אני התחלתי את הקשר איתו ב-87, המפגש הזה המשמעותי קרה בסוף 88, ואני
הגעתי לארץ בשנת ה-90, בשני לינואר 90. והוא סיפר לך שאת חייבת לבוא כאן לבד, נכון? כן, הוא ביקש לי לעזוב את הכל, גם את המשפחה, ולבוא לארץ. אוקיי. ולמה הוא מורה כל כך חשוב לך? חוץ הוא חשוב לי כי הוא לימד אותי דברים מאוד חשובים. כמו? כמו עניבות, לצמצם את האגו, פשטות, אמת. כל הדברים האלה הם מאוד משמעותיים, והם שינו את החיים שלי לחלוטין. להתמקד בדברים החשובים, לנקות את המיותר. כל זה היה איזה בסיס מאוד חשוב על הרוחני. וזה היה דרכו, כן? וחוץ מזה הוא לימד אותי המון דברים והמון ידע וחיבר אותי לכל האוניברס ולכל הגדולה של האוניברס. בתור כמתקשר ענק ומתקשר עם כל המאסטרים שקיימים. אז כל זה נפתח בשבילי כל האוניברס דרכו. אז נגיד איזה סוג מסרים הוא מביא לאנשים מהמאסטרים האלה? הוא מביא כל מיני מסרים, אבל הכי שהיה מביא זה לימודים. היה מלמד, יש לו גישה מאוד דידקטית. איך ללמד, אפילו איך ללמד ליצור מדיטציה. איך עושים מדיטציה, אבל הגישה שלו היא מאוד מיוחדת. היא נותנת לך פנורמה ונוף שונה לגמרי. איך להתפלל, אפילו מהתפילה הוא עשה קסטה או דיסק של שעה. איפה שהוא מדבר מה החשיבות של התפילה, אבל איך עושים את התפילה. איך מנהלים את התפילה, איך לא עושים את התפילה, כי זה כאילו לקבל את התפילה כמו כשמכניסים מזון לפה, לתת לתפילה להיכנס פנימה, להקל אותה, ליהנות ממנה, להתמסר לתפילה. ככה צריך להיות, אני משוכנע. אוקיי, אבל כל זה מאוד חשוב שילמדו אותך. כן, כן. אז אני הייתי אומרת שאני אוהבת ממנו את הפשטות ואת הגדולה, כי עם הפשטות הזאת, דרך תרומות, הוא בנה עיר רוחני. דרך תרומות. באורוגוואי. לא, זה בברזיל. בברזיל. באזור שקוראים לו קרמו דה קצ'ואירה, זה כפר קטן, שבכלל לא היה ידוע. קרמו דה קצ'ואירה קוראים לו, ושם הוא יצר עיר רוחנית שקוראים לה פיגרס, אבל זה גם מרכז רוחני באתרי שקוראים לו מירנחת. אז ושם מתגוררים המון אנשים בצורה של קומונה, חיים כמו קומונה, ויש גם מנזר. יש שני מנזרים, אחד לגברים ואחד לנשים. זה לא קשור לנצרות, זה קשור לרוחניות, לעידן החדש. אוקיי. אני יודע שרודולף שטיינר, לפי חברה שלי רותה, שראיינתי לפני שבועיים, היא אמרה לפי רודולף שטיינר, הוא סיפר שנגיד הגזר שישית, או השלב הבא של בני אדם יתחיל בדרום אמריקה. נכון. אז אין לי ספק, וגם ג'רנבלו מלכי צדק, כתב ספר בשם נחש אור, Serpent of Light, והוא מדבר על איך המרכז האור בעולם זז כל 11,000 שנים, ועכשיו זה זז רק לאחרונה מההימלאיה לאנדיים. נכון. ואז כנראה דברים מאוד מאוד חשובים וחיוניים קורים בדרום אמריקה. אין לי ספק על זה. באנדים יש מרכז שקוראים לו מיטיטלן, מאוד חשוב, שהוא קשור
הוא באזור מקסיקו בערך, הוא קשור לאור, הוא מביא אור לעולם, ויש לו מקום שקוראים לו, אני אגיד את זה בספרדית ואני אתרגם, Valle de las Siete Luminarias, העמק של השבע האורות, ויש לו דיסק זהב מתחת לאדמה שקוראים לו סיפנבו, ויש שיר שיצאו בחיגרס על סיפנבו, שאני אשיר, זה כמו מנטרה, סיפנבו, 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 סיפנבו. זה מוזר, זה כל כך פשוט, אבל זה משהו נכנס עמוק בי בזמן השירה הפשוטה. הוא מאוד עוצמתי, זה אור ועוצמה. וואו. ותואר. אוקיי. יש לך איזה קשר רוחני עם המקום הזה? בפיזי לא, אבל כנראה שכן. כנראה שכן. אוקיי. תגידי לי עוד קצת. אני רציתי לדבר קצת, אם מתאים לך, על המרכזים שקיימים בכדור הארץ באופן כללי. יש מקום שקוראים לו הר שסטה, שמאוד ידוע פה בארץ. כן, מאוד ידוע. גם בתוכנית. נכון. וזה קשור לאמונה. הוא מחובר לאמונה. אוקיי. ויש שם דיסק גם של זהב אנרגטי שקוראים לו אמנשי. המקום הזה נמצא בקליפורניה. כן. אז יש לנו כבר שני מקומות. יש בהונדורס, שזה באמריקה המרכזית, מרכז רוחני שקוראים לו סיודד בלנקה. סיודד בלנקה זה עיר הלבן. זה קשור לשלום, ושם יש דיסק שקוראים לו הרומנה. הדיסק הזהוב זה הרומנה. יש עוד מקום בקולומביה שקוראים לו בואטה ויטה, שזה קשור להגנה, הוא דואג להגנה של כדור הארץ. ויש דיסק אתרי זהוב מתחת לאדמה שקוראים לו צמנקו. יש בוונצואלה דיסק מתחת לאדמה במקום שקוראים לו רוריימה, שהוא מקום מאוד אנרגטי, שבמקום הזה אני יודעת שיש עצים מאוד ותיקים וחזקים. מדברים על דיסקים אנרגטיים. אנרגטיים שהם בטח, אבל הם דיסקים שהם עושים עבודה אנרגטית קשורים לקוסמוס ולאוניברס. ונגיד במקום הזה בוונצואלה, יש קהילה שם? לא, זה באתרי. באתרי? כן. אז אין קהילה? אין קהילה. אוקיי. גם לא בקולומביה, גם לא בהונדורס וגם לא במקסיקו. אוקיי. במקום של קולומביה, זה קשור להגנה. אבל זה קשור למיקום מיוחד בקולומביה, נכון? זה מיקום אנרגטי מיוחד, שבדרך כלל המיקומים האלה הם באדמות שהן בתולות, כן. או כמעט בתולות, מאוד נקיות מבחינת אנרגטית, כי הם מקומות קדושים. נחשבים מקומות קדושים של קדושה. כמה עוד יש? יש כמה. יש אחד בוונצואלה כבר דיברנו, יש אחד באקוודור שקוראים לו Cueva de los Tallos. Cueva de los Tallos זה מערת
לא יודעת איך מתרגמים דלוסטאז'וס, אבל זה קשור לעצים. זה לגזע של העצים. נגיד אני מגיע לאקוודור ואני רוצה להגיע לאזור הזה. אז אתה צריך לקבל הנחיה רוחנית כדי להגיע למקום. אוקיי. כי זה לא מקום גיאוגרפי שמופיע במפות, אוקיי. אבל כן זה מופיע במפות הרוחניות. אוקיי. אוקיי? שהן לא בדף של נייר רגיל. אוקיי. המקום יש דיסק של זהב שקוראים לו חסינטה, וזה קשור לאחדות. הוא מביא אחדות לכדור הארץ. אני מניח, כמו שעשית עם השיר האחרון שלך, רק עם השם ועם הכוונה אפשר להשתמש את השם כמו מנטרה. אני אשתמש בחסינטה כי זה מאוד חשוב אחדות. אני אשתדל ליצור איזה נגינה כרגע. אוקיי, יופי. וואו. זה איכות אנרגיה ממש שונה מהשיר הקודם. נכון. וואו, איזה מעניין. כל אחד מהדיסקים מקרים אנרגיה אחרת. איזה מעניין. מאוד מעניין. אז הנה, תמשיכי לשיר את השמות. אוקיי. הדיסק הבא זה נמצא בפרו. קוראים לו אילומנה. זה נמצא באזור שקוראים לו פייטיטי. וזה קשור לאהבה. וואו. עוד פעם, איכות אנרגיה לגמרי שונה ומאוד מאוד יפה. כי אני מתקשרת, אז אני... כן, אני אוהב את זה. והעוצמה שלי בתקשור, בצלילים, היא הרבה יותר חזקה מהעוצמה שלי במילים. וואו. גם במילים, אבל התקשור, ככה התחלתי, לא? כן. וכנראה זאת המתנה שלי. וזאת גם אולי הנתינה שלי, כי כל מתנה שאנחנו מקבלים זה בעצם לנתינה. כן, כן. איזה יופי, אמא, תודה. תמשיכי. תודה לקדוש ברוך הוא שהוא נותן לי את זה. אני אומרת תודה. עכשיו יש מקום שקשור לסליחה. זה נמצא בין בוליביה לפרו. רגע, אני רק רוצה להגיד למאזינים, את קוראת מאיזה חוברת? אני קוראת מאיזה ספר שאני אספר עוד מעט, אבל נסיים קודם עם הדיסקים. אוקיי, מצוין. ואחר כך אני אספר על החיבור שלי לספר שאני מחזיקה ביד. אוקיי. המקום נמצא באגם טיטיקקה. מה השם עוד פעם? אגם טיטיקקה. לא, של המקום, העיר? זה הדיסק שהזעוף וקשור לסליחה. האנרגיה של דמיון מחברת את כדור הארץ לסליחה. יש עוד דיסק שהוא נמצא בצ'ילה, במדבר שקוראים לו אטקאמה. והמקום עצמו קוראים לו לינקאבור. הצליל, המנטרה של המקום זה, של הדיסק, זה רמיה, רמיה.
האנוש ואת כדור הארץ אחרי הסליחה להתחברות החדשה. להתחברות אחרי הסליחה, שזה כבר רמה אחרת של התחברות, הרבה יותר גבוהה. עכשיו יש בארגנטינה, בצפון, במקום שקוראים לו לה ריוחה, שזה קצת מקום כמו מצפה רמון, קצת מקום כזה מדברי ועם המון סלעים ודברים כאלה. המקום הזה קוראים לו טלמפאיה. טלמפאיה. והדיסק זה קשור לחמלה. ובספרדית קרידת. קרידת זה לא רק חמלה, אלא גם לעזור, לעשות איזו פעולה של עזרה, חוץ מהחמלה, כן? להרגיש את החמלה, אבל בו זמני ליצור את העזרה שזקוק הזולת. לזה קוראים קרידת בספרדית. יש עוד מקום שהוא בברזיל, שנמצא באזור שקוראים לו סרה דל רונקדור. זה הרי הרונקדור, שזה גם מקום קצת מדברי, עם ערים. והדיסק זה קשור להומילדד. הומילדד זה עניבות ופשטות ביחד. והצליל של הדיסק זה זה בברזיל. ועכשיו להגיע לאורוגוואי. באורוגוואי יש דיסק שקוראים לו אולימן. אני אעשה עכשיו את הצליל. זה קשור לאורורה וזה קשור לטרנסמוטציה. בספרדית טרנסמוטציון, איפה שאנחנו עושים את האלכימיה להפוך כל דבר שלילי למשהו חיובי. זה מקום של האלכימיה. והמקום האחרון זה באנטארקטיקה. זה נמצא באנטארקטיקה. זה קשור בספרדית פרטרנידד. פרטרנידד זה אחדות וגם אהבה בתוך האחדות. זה כמו להרגיש כמו משפחה, משפחה רוחנית. והצליל אז בסך הכל עברנו, אם אני מתחילה לספור, 13 דיסקים זהובים שנמצאים מפוזרים בנקודות אנרגטיות בכדור הארץ, שהאוניברס והמאסטרים וכל התרבויות העליונות של הכוכבים שולחים לנו אנרגיה ודברים מסוימים וברכות מסוימות שיכולים לשלוט באנוש וגם בכדור הארץ. וואי. בעצם כל הדיסקים הם הברכה שלנו, שאנחנו צריכים להתחבר אליהם.
ואנחנו יכולים להגיע לזה לרמה רוחנית הרבה יותר גבוהה, אבל הם כבר משדרים לנו אנרגיה. מה שקורה שבכדור שלנו יש כל כך אנרגיה שלילית, שאולי אנחנו לא יכולים לקלוט, או עדיין גם המוכנות שלנו מבחינת קליטה עדיין לא הגיעה למצב שאנחנו יכולים לקלוט את המתנות האלה שהאוניברס והקדוש ברוך הוא שולח לנו. תגידי לנו קצת על הספר הזה. ביד יש לי ספר שאני קיבלתי אותו במתנה לא מזמן, שקוראים לו נובו קודיגו דה ליס. נובו קודיגו דה ליס זה הקוד החדש של ליס. ליס זה גם מקום אתרי רוחני, שהוא לא קיים בצורה של קומונה או שיש אנשים שם, אבל קרוב יש מנזר. אבל זה לא מקום בנוי, זה מקום בטבע קדוש, עם אדמה בתולה ואגמים בתולים. יש 7 אגמים, שלכל אחד מהאגמים יש תפקיד, ושם נמצאים כל המלאכים של כדור הארץ, וכל הדבע של כדור הארץ, וגם נמצאת מיריam או מאינדרה, שזאת הייתה אמו של יהושע. שם נמצא יוסף או סן ג'רמן, שהוא היה בעלה כשהם היו בגוף פיזי, ויש עוד מורים עליונים שנמצאים שם. גם נמצא שם אברהם אבינו, גם נמצא שם משה רבינו, ויש המון מורים עליונים שנעברו בהיסטוריה שלנו שנמצאים שם. בהחלט באתרי, לא בפיזי, כי הם לא בחיים. יש גם דיסק מוזכר בליס? יש גם דיסק, וזה קשור ללורדס. לורדס זה בצרפת. והחיבור יש מאוד חיבור מאוד צמוד בין ליס ללורדס דרך הפירינאום. אוקיי. בעצם כל המרכזים מחוברים. כן. הם לא בנפרד. הם מחוברים מתחת לאדמה. ויש חיבור אנרגטי ביניהם, ויש חיבור, אני חושבת, שאפילו פיזי ביניהם. ויש גם מתחת לאוקיינוס חיבורים שהולכים למרכזים. ויש באוקיינוס, יש גם מקום שקוראים לו אנוטיה, שזה מרכז רוחני, מתחת לאדמה, שהוא נמצא בתוך האוקיינוס, שמזיזים אותו אחרי, שהוא זז בעצם, אחרי רעידת אדמה של יפן. אוקיי. אז לפי כל מה שאני מספרת, אם אנחנו רוצים לגלות משהו חיובי, כל הברכה שלנו כבר נמצאת איתנו. כל הברכה וכל המתנות של הקדוש ברוך הוא, הם כבר מחכים לנו. הם בהמתנה שאנחנו נתעורר. הם בהמתנה שאנחנו ניצור את הפעולה של ליצור תואר בחיים שלנו. להיות בוויברציה של אהבה, להיות בנתינה ובעזרה לזולת, באכפתיות, ולהרגיש את כל התכונות של הדיסקים, הם בתוכנו. אנחנו רק צריכים להפעיל אותם. וזה העבודה שמתבקשת דרך כל המאסטרים כרגע לאנוש. הנה, נשאר 5 דקות. יש לך מפגש בבית שלך מחר, נכון? יש לי מחר מפגש בבית ב7:30 בערב, ברחוב שבי ציון 10, מבשרת ציון, אבל נא ליצור פעולה של להתקשר אליי ל-0525-86-3393.
אם במקרה אתם לא יכולים לרשום את הטלפון, אצל אליהו נמצא הטלפון שלי. כן, כן. אתם יכולים ליצור קשר בזה. יש לי גם אתר באינטרנט, www.alegria12.com. יש לי מייל, inashalom@gmail.com. אז כל האופציות האלה, בהחלט אני מאוד אשמח. עוד פעם המספר טלפון, אינה. 0525 לאט. 052 586 3393. יש עוד טלפון נוסף, 072 232 5371. אז אינה, נשאר לנו 4 דקות. אולי תעשה לנגן עוד דבר אחד? אני רוצה לנגן ואני רוצה למלאכים. אוקיי. לכל הישויות של הטבע, שכל הנגינה שאני ייצור כרגע לא יישאר רק פה באזור, שייצור הגנה בכל ישראל, שייצור הגנה בירושלים, ושמישראל ומירושלים יגיע לכל כדור הארץ, במיוחד לאזורים שזקוקים לחיזוקים, לאהבה ולאור. אמן. ואני רוצה לנגן עוד קול שיש לי, שהוא עובד על 7 צ'קרות. ואני מנגנת ל7 הצ'קרות האישיים של האנוש, אבל הצ'קרות של כדור הארץ. וכל זה יהיה מחר ב7:30 בערב, בשבי ציון 10, במבשרת ציון, בהרבה יותר. ואני רוצה פה להודות לאליהו על ההזמנה. אני רוצה לברך את אליהו, את ביתו, את משפחתו ואת כל ישראל. אני רוצה לברך את כל כדור הארץ. אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא על כל המתנות שהוא נתן לי ונותן לי. אני רוצה להודות למרים מרינדה על כל המתנה ועל כל המתנות שאני מקבלת ממנה. אני רוצה להודות ליהושע על כל המתנות שהוא הביא לכדור הארץ ולי. ואני רוצה להודות לכם על הסבלנות, על התמיכה, ושאני מאחלת לנו ולכל כדור הארץ שנה של צמיחה, של גילוי, של אור, שהרבה אנשים שעדיין הם לא גילו את האור דרך התפילות שלנו יוכלו להרגיש את האור ולהתקרב לאור, ושכל מה שיהיה בכדור הארץ יהיה לברכה לנו, ליקום ולאוניברס. תודה רבה. אמן, אמן. תודה אינה, זה היה מתאים. תודה לכל המאזינים, ותודה לרועי. תודה לכולכם, ועד פעם הבאה. ביי ביי. ביי ביי.